את לוחמנו, החזק מגן וצינה וקום העזרת לנו, ובדנו למען חסדך. אלוהי, שיתן בו כגלגל, כקש תבנה רוח, כאש תבער יער וכלהבה תראה את הרים, כן תרדפם בשערך ובסופתך תבהלם, מלא פניהם קלון ויבקשו את שמך אדוני, יבושו ויבהלו עד יד ויחפרו ויורדו אחריי. אנא אדוני הושיע נא, אנא אדוני הושיע נא.